בסדר כ"ב, <חב> מתחילים בעזרת השם, שורה שנייה במילה יתמר. הדרך הישרה לקיים מצוות לימוד תורה, אז בהתחלה אומר רבא במסכת עבודה זרה דף י"ט, בשלב הראשון אדם צריך לגרוס הרבה דברי תורה. אם אין לו רב שיסביר לו, שיגרוס גם אם הוא לא מבין עד הסוף. ואפילו אם הוא שוכח, ואף על פי שהוא לא יודע מה שהוא אומר, כמו הלשון של רבא, לעולם לגרס איניש, ואף על גב דמשכח, אפילו שהוא שוכח, ואף על גב דלא ידע מהי כאמר. והפסוק שהוא מביא, פסוק מרגש בפני עצמו בתהילים, אומר דוד המלך, גרסה נפשי לתאווה. כותב רש"י, מרוב תאוותי לתורה, הייתי שובר לפי היכולת, אף על פי שאיני תוכנה הדק להיכנס בעומקה. אדם לא הגיע עדיין להבנה גמורה בדברי תורה. בכל זאת, ישקוד על תלמודו, ילמד עוד פסוק, עוד משנה, עוד דף גמרא, עוד סעיף בשולחן ערוך, עוד ועוד ועוד תורה. בסוף הוא גם יבין, יש לשון של רש"י על... מאמר קודם של רבא, גם כן מאוד דומה, לעולם ילמד אדם תורה ורק אחר כך יהגה, והוא דורש את זה מהפסוק בתהילים שנאמר בתורת השם חפצו, ורק אחר כך כתוב בתורתו יהגה, קודם ילמד ואחר כך יתבונן בדברים, יאיים בתלמודו, ידמות דבר לדבר. כותב שם רש"י, אחר ששנה הרבה הוא מתיישב בתלמודו ומתרץ לעצמו דבר הקשה. אבל אחרי שאדם למד הרבה תורה, בגרסה, והוא לא לגמרי הבין עד הסוף, והוא יכול לצטט פסוקים עם הפרק, עם הפסוק, הוא יכול לצטט משניות, פרק, משנה, הוא יכול לצטט גמרא לפי הדפים, לפי המסכתות, לפי העמוד, לפי השורה, הוא יכול לצטט סימנים בשולחן ערוך, סעיף קטן, הכל, הוא יכול הכל לצטט, שלא יעלה בדעתו שהוא מוגדר עכשיו תלמיד חכם. אלה פלאים. אדם שקרא מקרא ושנה משנה, אם הוא לא שימש תלמידי חכמים, רבי אלעזר אומר, הרי זה עם הארץ. מה זה נקרא שימוש תלמידי חכמים? רש"י כותב, ללמוד סברת הגמרא בטעמי המשנה מהם. אדם כזה, אנשים, ששומעים את קולו, את קולו שונה משניותיו, כסבורים הם שהוא בקיא בטעמיהם ונוהגים בו כבוד כמו תלמידי חכמים, אבל באמת, אמנם הוא מקיים מצוות לימוד התורה, אמנם הקדוש ברוך הוא מאוד מאוד אוהב את התורה שלו, אבל הוא לא נחשב עדיין תלמיד חכם, והוא לא ראוי לכבוד של תלמידי חכמים, כי בשביל להיות מוגדר כתלמיד חכם הוא צריך להיות בקיא בטעמי ההלכות, בעיקרי הסברות. רש"י כותב, עד כדי כך הוא מוגדר כמו עם הארץ, שאי אפשר לסמוך אפילו על הכשרות שלו. זאת אומרת, לא סומכים עליו שהוא יפריש מעשרות כדין. וגם בזמן ששומרים על טהרה, כמו טומאת מת וכדומה, כש... בית מקדש עומד על תילו, וצריך להיזהר לו להיכנס בטומאה לבית המקדש, אי אפשר אפילו לסמוך עליו בטומאה וטהרה בשאר ימות השנה. רבי שמואל בר נחמני אומר שהמצב התורני שלו הוא עוד הרבה פחות, הרי זה בור שהוא גרוע מעמארץ. רבי ינאי אומר, הרי זה כותי שאסור לאכול מפיתו ולשתות מיינו, כך דינו של אותו אחד. כי אם הוא לא משמש תלמידי חכמים, מגלה בעצמו שאין לו אמונת חכמים במפרשי המשנה, ולכן דינו כמו קוטי. רב אח אברה יעקב אומר, הרי זה כמו מכשף, כמו מגוש. למה? כמו מכשף, שמראה לאנשים כאילו הוא מושיע אותם מכל מיני ישועות, אבל זה הכל רק אחיזת עיניים. הוא מטעה אנשים על ידי הכישוף. ככה גם אדם שבקיא במקרא, במשנה, הוא מצטט כל מיני דברים. אנשים בטוחים שהוא תלמיד חכם, אבל באמת, הוא לא בקיא בטעמי הדינים על בורים, אז הוא לא מוגדר כתלמיד חכם. על אף שאנחנו מדגישים שוב, בוודאי שהתורה שלו מאוד חשובה, וכך באמת הדרך להתחיל, ואם בן אדם לא מסוגל להגיע בסופו של דבר לכל העמקות כמו שצריך, אז גם להמשיך בצורה כזאת, אבל תלמיד חכם זה אדם שבקיא גם בטעמי ההלכות. אמר רב נחמן בר יצחק, מסתברים דבריו של רב אחא בר יעקב. מסתבר כרב אחא בר יעקב, שאם הוא לא שימש את חכמים, הוא נקרא כמו מכשף. דאמרי, אינשי, שאנשים רגילים לומר, רטין מגושה, הוא רוטן, הוא, הוא לוחש כל מיני לחשים, והוא בעצמו לא ידע מה אמר. הוא יודע לומר דברים שיגרמו לרוחות להגיע ולעשות את מה שהוא רוצה, אבל הוא לא מבין מה הוא אומר. גם אדם ש... שונה את דברי התנאים, תנאי תנא, גם הוא לא ידע מה יאמר, הוא לא מבין את עומק דבריהם. מביאה הגמרא ברייתא שמפרטת כמה דעות מיהו עם הארץ, שדיברו בו חכמים בכל מקום. תנו רבנן, דעה ראשונה דעתו של רבי מאיר, איזה הוא עם הארץ, כל שאינו קורא קריאת שמע בבוקר ובערב וברכותיה, שחרית וארבית בברכותיה. אם הוא לא יודע גם זה, הוא לא יודע כנראה כלום. דברי רבי מאיר. וחכמים אומרים, כל אדם שאינו מניח תפילין. בן עזאי אומר, כל שאין לו ציצית בבגדו. רבי, רבי יונתן בן יוסף אומר, דבר מאוד מאוד מטלטל. כל שיש לו בנים, והוא דואג יותר מדי איך הם יתפרנסו במהלך ה השמונים, תשעים שנה שלהם פה בעולם הזה, והוא לא דואג איך הם, איך הם יקיימו תורה ומצוות, הוא לא מכניס אותם למוסדות חינוך, ששם באחוזים גבוהים, התלמידים... יוצאים משם אנשים שמקיימים תורה ומצוות. הוא בטוח, טוב, אני כבר אלמד את הילדים שלי, והוא לא מבין שלחברה יש יותר כוח מאשר לאבא והאימא, והם יותר משפיעים על הבן. כך אפשר לו בעצם לחדד את הדברים. יש לו בנים ואינו מגדלם לתלמוד תורה, מסכן. אחרים אומרים, אפילו קורא מקרא, ושונה משניות, והוא לא בקיא בטעמי המשנה, כי הוא לא שימש תלמדי חכמים, זהו אמר ארץ. אם הוא לא... אם הוא קרא מקרא והוא לא שנה אפילו משנה, הרי זה יותר גרוע מעם הארץ, הוא בור. אם הוא לא קרא ולא שנה, הוא כבר ממש כמו בהמה. עליו הכתוב אומר, וזרעתי את בית ישראל ואת בית יהודה, יש זרע אדם ויש גם זרע בהמה שאינה יודעת כלום. יש פסוק באותו עניין. ירא, ירא את השם בני ומלך, אם שונים אל תתערב. מי הם אותם שונים שאסור להתערב איתם, אסור להתחבר אליהם? אמר רבי יצחק, אלו ששונים הלכות, שונים משניות, אבל הם לא בקיאים בטעמיהם. שואלת הגמרא, פשיטא, שזה הכוונה של הפסוק, איך אתה יכול לפרש את זה בהסבר אחר? עונה הגמרא, מהו דתימה? אולי הכוונה עם שונים, הכוונה אלה, שלא רק חתכו פעם אחת, אלא שונים פעם נוספת באותו חטא, וכמו דבריו רב של רב הונא, דאמר רב הונא, כיוון שעבר אדם עבירה ושנה בה, אז הוא כבר לא רואה אפילו את הדבר הזה כדבר חמור, הותרה לו, היא דומה בעיניו כהיתר. הייתי חושב שרק מאלה צריך להתרחק. גם משמע לאן, שהכוונה היא, אם אדם יש לו אפשרות להתחבר לכאלה ששימשו אותם די חכמים, והוא הולך להתחבר עם אנשים שבקושי בקיאים במשנה, אבל הם לא יודעים את טעמי המשנה, אז לא כדאי להתחבר לכאלה. כמו שידוע דברי הגמרא, אם אני זוכר טוב זה בבבא בתרא, שאדם... צריך לעלות דרגה בשביל לקחת לעצמו חברים. לקחת חברים שהם בדרגה גבוהה יותר ממנו, כי אדם מושפע מהחברים שלו, לטובה. תנא, התנאים, הכוונה אלה שהם שונים משנה, לא אלה שחיברו את המשניות. תנא מלשון ששונה משניות, אבל הוא לא מבין את טעמי הדין וסברותיו, מבלי עולם, הם גורמים חורבן לעולם. שואל את הגמרא, מבלי עולם סלקא דתך? הוא גורם חורבן לעולם אם הוא לא יודע את טעמי הדין? למה הוא מביא חורבן לעולם? אמר רבינה, אני אסביר לך למה. שהם לומדים את הפסקי ההלכות והם חושבים מדעתם לדמות דבר לדבר בלי שהם יודעים את הטעמים והם מעצמם מנסים לדמות, שמוראים הלכה מתוך משנתם. וההוראות שלהם הן הוראות טעות, כי הם לא יודעים טעמי המשנה, הם לא יכולים לרדת לעומק הדין לדמות את המקרה שבא לפניהם לדין דומה. הם טועים בדין, הם חושבים שזה דומה, אבל בגלל שהם לא מכירים את הטעמים, אז הם... משווים דבר שהוא לא, לא דומה ומדמים דבר לדבר אחר בצורה לא נכונה. תעניין המייחד, באמת כך גם נאמר בברייתא שאמר רבי יהושע, וכי אלה שהם שונים משניות מבלי עולם הן, על מיישבי העולם הן. שנאמר הליכות עולם לא, מי ששונה הלכות עולם לא, העולם קיים בזכותו. זאת אומרת, בשביל לימוד התורה בוודאי שאדם שעושה, לומד בצורה כזאת זה דבר עצום. אלא שאדם ידע את מקומו. ידע את מקומו, בסדר, זה דבר עצום. לומד ולומד ולומד, איזה נחת רוח, איזה דברים נפלאים הוא עושה לפני הקדוש ברוך הוא. אבל אל תהיה מאלה שמורין הלכה מתוך משנתם. שאדם יכיר את מקומו, הוא לא מוגדר עדיין כתלמיד חכם ללמוד דבר לדבר אחר. אתה למד את ההלכה, מניחים קודם תפילין של יד ואחר כך תפילין של ראש, בסדר, אז אתה יודע שכך כתוב בהלכה, אתה יודע לעשות את זה. אבל כשמדברים פה על כל מיני מקרים שהם שונים, שאדם שהוא לא בקי בטעמים, לא יפסוק הלכות חדשות שלא כתובות מפורש. במשנה למדנו, בין אלה שמבלים עולם, זה אישה פרושה וכולי. מביאה הגמרא תנור רבנן ברייתא. בתולה שהיא בעלת תפילה, צליינית, ואלמנה שנוהגת לבקר את שכנותיה תמיד, שנקראת שובבית, שיבבה זה הכוונה שכנות, שכנה. וקטן, שלא כלו לו חודשיו, והגמרא תבהר מה הכוונה, הרי אלו מבלי עולם הם גורמים רעה וחורבן לעולם, כי כשאתה רואה, נקרא את הלשון של רש"י, כי זה באמת צריך מאוד להיזהר פה בדיוק, שאינן אלא נואפות ומכשפות מראות את עצמם כצדקניות, שלא יבדקו אחריהן. מדובר פה כנראה במ... מקרים שהם מעבר למקרים הרגילים. כאלה שמתנהגים בצדקות יתרה, שלא מצויה אצל שאר נשים. שואלת הגמרא, אין היא, וכי האלמנה שנוהגת לבקר אצל שכנותיה היא נקראת ממבלי העולם? ואמר רבי יוחנן, למדנו יראת חטא מאיזה אחת בתולה, וקיבול שכר שאדם... יטרח לקיים מצווה שמתוך כך יקבל יותר שכר מאלמנה שהייתה טורחת בקיום המצוות יותר ממה שצריך כדי לקבל עליהם שכר והגמרא מפרטת את הסיפורים. מה היה הסיפור שלמדנו יראת חטא מבתולה? דרבי יוחנן שמעה להו בתולה, דנפלה האפה התפללה וכאמרה ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. לפעמים אנשים מתבלבלים פה בעולם הזה, אבל האמת היא, בראת גן עדן ובראת הגיהנום ברת הצדיקים שהם אלה שינחלו את הגן עדן וברת הרשעים שהם אפילו לא תופסים שדרכם חלקלקה ישר לגיהנום יהי רצון לפניך שאני לא אהיה מאלה שמגלגלים אנשים לגיהנום שלא ייכשלו בבני אדם להפסיד על ידי את חלקם בגן עדן ולרשת גיהנום זה מה שלמדנו יראת חטא מבתולה. ואיך למדנו קיבול שכר מאלמנה? סיפור שהיה כך. דהי אלמנה דהאווהי בייקנישתא בשיבבותא. היה בית כנסת בשכונה שלנו. כל יום הוועטיה הוא מצמץ לה במדרשי דרבי יוחנן. בכל יום הייתה הולכת ומתפללת בבית מדרשו של רבי יוחנן, על אף שהבית מדרש שלו לא היה רחוק מאיפה שהיא הייתה גרה. אמר לה רבי יוחנן, ביתי, לא בית הכנסת בשבבותך? וכי אין לך בית כנסת בין... בשכנותך בקרוב לביתך? אמרה להי רבי, ולא שכר פסיעות יש לי? וזה שאני... הולכת לבית כנסת יותר מרוחק, וכי אני לא מקבלת שכר בשמיים על כל פסיעה ופסיעה יתרה שאני הולכת. ואם כן, רואים שאלמנה שמרת עצמה בצדקות יתרה, זה דווקא בא לשבח. נראה משבחת דבר כזה, שבאדם באמת מחפש שיהיה לו שכר פסיעות. למדנו מזה איך צריך לנהוג. אז מה הכוונה שאתה רואה אישה שנוהגת בצדקות יתרה, כנראה היא מסתירה פה דברים לא טובים. עונה הגמרא, לא מדברים פה בכל אחת שנוהגת צדקות יתרה, בוודאי שזה דבר שהוא משובח מאוד. קיקה אמר, מה שאמרנו שזה לא בסדר, וזה בא להסתיר דברים לא טובים, כגון יוחני בת רטיבי, שהיא הייתה אישה שהלכה ופרסמה בין שכנותיה כאילו היא פועלת ישועות על ידי תפילותיה. מה היא הייתה עושה? כשהייתה מגיעה את לידתה של אחת משכנותיה, על ידי כישוף היא הייתה עוצרת שלא תוכל, שתהיה מקשה לילד. אחרי שהיא הייתה מצטערת, אותה שכנה, אז זאת יוחנין בטרטיבי הייתה אומרת, אני אלך לבקש עליה רחמים, אולי התפילה שלי תישמע. ואז הייתה מבטלת את הכשפים, ובאמת ה... היה... היה... היה לידה. פעם אחת היה איזה שכיר יום בבית שלה, והיא הלכה לבית אותה אישה יולדת, ואותו שכיר שמע את כל הכשפים מתקשקשים בתוך כלי, כמו ולאט שמקשקש במאי אמו. הוא פתח את הכלי הקלי... והכשפים יצאו. ואז אבל עד נולד הבינו שכל מה שזאת עושה זה כשפים. אז התבררו ית, המעשים שלה. למדנו אחד מאלה שמבלים עולם, זה קטן שלא כלו לו חודשיו. מהי קטן שלא כלו לו חד, חודשיו? אז בבבל, הכא תרגמו, זה תלמיד חכם, שאחרי שנעשה תלמיד חכם, הוא מזלזל באותם רבנים שלימדו אותו תורה, המבעט ברבותיו. רבי אבא אמר, זה תלמיד שלא הגיע להוראה, לא הוא עדיין לא באמת למד טוב את החלקים בהלכה שהוא רוצה להורות בהם הלכה, וכבר הוא מורה. דאמר רבי אבאו, אמר בשם רב הונא, אמר בשם רב, מה הדכתיב? כי רבים חללים מפילה, ועצומים כל הרוגיה. על מי נאמר כי רבים חללים מפילה? זה תלמיד חכם שלא הגיע להוראה, לא וכבר הוא מורה. הוא פוסק פסקי דין מוטעים, והוא מחטיא אנשים. זה הכוונה היא פילה, מלשון נפל, זה כמו תינוק שלא קלו לו חודשיו. ועצומים כל הרוגיה, זה תלמיד חכם שכבר כן הגיע להוראה, ועצומים הוא עוצם את פיו ואינו מורה לרבים הלכות. שואלת הגמרא, ועד כמה? עד איזה גיל אסור לו להורות? לרבים? עד ארבעים שנין. אבל מאז שהוא בן ארבעים הוא יכול כבר להורות. שואלת הגמרא, הייני, וכי עד גיל 40 הוא לא יכול להורות הלכות והרבא שנפטר בגיל 40, אורי הוא כן הוראה להלכות. עונה הגמרא בשווין, לפי פירוש רש"י, אם אותו צעיר שווה בחוכמתו לחכם הזקן, הוא יכול להורות. בוודאי אם אין שם מישהו זקן ממנו, ודאי שהוא יכול להורות אפילו לפני גיל 40. ולכן רבא היה מורה הלכות. במשנה למדנו אחד מהדברים שמחריבים את העולם ומכות פרושין וכולי. מביאה הגמרא, ברייתא תנו רבנן, שמפרטת שבעה פרושין הן, שהם מתנהגים בפרישות בצורה לא טובה. ואחד מהם זה פירוש מה הכוונה מכות פרושין. קודם כל הברייתא מפרטת את השמות, ואז מבארת מה המשמעות של כל אחד מהם. השמות הם: פרוש שכמי, פרוש נקפי, פרוש כזאי, פרוש מדוכיה, פרוש מה חובתי ואעשנה, פרוש מאהבה, פרוש מיראה. אז קודם כל דיברנו על פרוש שכמי, מלשון שכם. זה פרוש שפורש מתענוגות, מצער את עצמו בשביל ההנאה של עצמו, כדי שאנשים יכבדו אותו, והוא לא עושה את זה לשם שמיים. הוא כמו מעשה שכם. זה העושה מעשה שכם, שאומנם הם עשו ברית מילה, אבל זה היה להנאתם, כדי שיוכלו להתחתן עם בני יעקב. הפרוש השני זה פרוש נקפי. זה אדם כזה שעושה את עצמו כאילו הוא שפל. המנקף את רגליו, מסרך רגליו בארץ, מכה מק... את האצבעות שלו באבנים. אבל הוא לא עושה את זה לשם שמיים, אלא הוא רוצה שיראו כאילו שהוא שפל. הפירוש השלישי, פירוש כזאי. וזה גם המשמעות של מכות פרושים. הוא עושה את עצמו כאילו הוא עוצם את העיניים כדי לשמור את עיניו, לא להסתכל על נשים. מתוך כך הוא מכה את ראשו בכותל עד כדי זוב דם, זה רק כדי שאנשים יסתכלו עליו כמו וואו, הוא שומר את העיניים, אנשים יעריכו אותו לצדקות שלו. זה גם מכות פרושים, שהוא חוטף מכות רק בשביל להראות כאילו הוא פרוש. מה זה פרוש מדוכיה? אמר רבא ברשילה שהוא הולך כפוף ושפל כמו מדוכה שראשה כפוף, דמשפה כי מדוכיה. מה זה פרוש? מה חובתי ואעשה? ואעשנה? כאילו הוא אומר לאנשים, תגידו לי מה צריך לעשות כדי שנדע איך להתנהג. שואל את הגמרא, אז מה רע בזה? המעליוטאי זה דבר מעולה. עונה הגמרא, אלא דאמר מה חובתי? תו ואעשנה. אחרי שהוא כבר קיים את הכל, הוא שואל, נו, מה עוד אפשר לעשות? כאילו, הוא מראה כאילו הוא מקיים את כל התורה, רק חסרים לו מצוות חדשות. אז זה גם כן פרישות שהיא לא טובה. פרוש מאהבה. פורש מענייני העולם הזה לקיים את המצוות מתוך אהבת השכר, הוא רוצה ליהנות מהשכר ולא מאהבת הבורא. מה זה פרוש מיראה? שהוא מפחד מהעונש. וזה לא הדרך, אדם צריך לקיים את המצוות מאהבת השם, סוף השכר לבוא. אמר לאביי על לתנא, לא תתנה, אל תשנה את שני הדברים האחרונים שפרוש מאהבה ופרוש מיראה זה דבר שהוא אינו הגון. ואמר רב יהודה, אמר בשם רב, זה הדרך, ככה מגיעים בסוף לדרך השם. לעולם יעסוק אדם בתורה ובמצוות, אפילו שלא לשמה. שמתוך שהוא עוסק שלא לשמה, בא לשמה. זאת אומרת, גם אם אדם עוסק בתורה ובמצוות, בגלל שהוא פוחד מהעונש, או בגלל שהוא רוצה שכר, זה הדרך, כך צריך להתחיל. בסוף הוא יקבל את הקשר האמיתי עם הקדוש ברוך הוא, ויעשה מצוות באמת לשם שמיים. אמר רב נחמן בר יצחק. דמיתמרה מיתמרה. הנסתרות נסתרות מבני אדם, כך מפרש רש"י. ודמיגליה מיגליה. הגלויות גלויות, אבל לבית דין הגדול, בית דין הרבה, כולם גלויות. גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא כל מעשי האדם הנגלים והנסתרים. והוא להתפרע מעני, הוא ייפרה מילד, דחפו גונדי, שמתכסים בטליתות, מראים את עצמם כמו פרושים, והם אינם מן הפרושים. מספרת הגמרא, אמר לה ינאי המלך, ינאי מלכה, לאשתו לדביתי. לפני שהוא נפטר, אשתו פחדה, שהרי חכמי ישראל ועם ישראל שלחו בדרך התורה, כעסו מאוד על ינאי המלך כי הוא הרג הרבה מחכמי ישראל. אז לפני שינאי המלך נפטר, אשתו פחדה שיעבירו את המלוכה מהבנים שלה בשביל להיפרע מינאי המלך על מה שהוא עשה. אז ינאי המלך אמר לאשתו, אל תדאגי, אל תתייראי מן הפרושים. מאותם יהודים שהם שומרי תורה ומצוות, תורה שבכתב, תורה שבעל פה. כי אמנם עלי, על ינאי המלך הם כעסו, אבל הם לא יענישו, לא יגמלו לאשתו או לבנים שלה רעה בגלל ינאי המלך. כי הרי הם לא, הבנים והאישה לא יראו להם שום דבר. וכן, אין לך מה להתיירות ממי שאינם פרושים, כי הם אוהבים את ינאי המלך. אלא ממי את צריכה להתייראות? מן הצבועים, אלה שאין תוכם כברם, כמו החיצוניות שלהם. הם מראים את עצמם שדומים לפרושים כאילו שהם כמו הפרושים. אבל באמת הם רשעים שמעשיהם מעשי זמרי שהתנהג ועשה מעשה לא טוב נגד התורה. ומבקשים שכר כמו פנחס שקינא קינאת השם. מראים את עצמם צדיקים ושכולם יכבדו אותם, מהם את צריכה באמת לחשוש. אבל מהפרושים לא צריכה לחשוש כי הם באמת... לא יעשו רעה לבנים או לאישה בגלל המעשה של ינאי המלך. עד כאן דף כ"ב.